مرحبا للجميع، اهلا وسهلا فيكم في كلنسوي بانيل الحاكم شنحن نسمع تام. אני רוצה להגיד כמה מילים ולהזמין את חברי הכנסת, חברות וחברי הכנסת. חברים, אין מה להמעיט מחשיבות הפגישה הזאת. אני רוצה להבטיח לכם שהפעם יצאנו לדרך, אנחנו נמשיך עד שיש שיתוף פעולה אמיתי, שיתוף פעולה פוליטי אמיתי בין יהודים וערבים במדינה הזאת. היו ניסיונות, תמיד יהיו ניסיונות, אבל זה לא מספיק, צריכים יותר. אז יצאנו לדרך, אנחנו, זה המפגש הראשון, הולכים להיות עוד מפגשים, וכבר אנחנו חושבים על מפגש בצפון, ועם שתי מטרות, חברים. אנחנו רוצים לחזק את העשייה הפוליטית היהודית-ערבית במדינה. לחזק, חברים, לא מחליפים אנשים קיימים. אני בא ממסורת, מבית מאסכולה, מבית ספר מסוים, אני אמשיך להיות שם, זה בנפשי. אני מחפש לחזק את הרעיונות שאני מאמין בהם, את המסגרת שאני שייך לה, אבל אנחנו רוצים להתחבר כך שאנחנו רוצים להתחבר לקיים ולחזק אותו. אנחנו לא רוצים להחליף אף אחד. אני חושב שיש הרבה מה לעשות, לא עושים מספיק, ואני לא נתח, אני רוצה לשמוע באמת חברי הכנסת, שמבחינתי המנהיגים של כולנו היום, אני חושב שהרשימה המשותפת עושה עבודה נפלאה. דוגרי, הדעה האישית שלי כאן, אני חושב שהרשימה המשותפת, חברי הכנסת הערבים עושים עבודה שלא נעשתה עשרות שנים. אבל אני אומר, בד בבד אני חייב להזכיר שמורגש רחוק מהחברה היהודית, הורגש רחוק מהחברה היהודית, וזה לא רק אחראים עליו הערבים, אלא גם הערבים ויהודים. כאן אנחנו רוצים לפעול. איך אנחנו יכולים למקסם את העבודה של כולם? חברים, הייתי מאוד רוצה לראות יותר ערבים בתנועת השלום בישראל. אני מסתכל, כמו יובל רחמים מזכיר את הנושא הזה, אני רוצה לראות יותר יהודים עומדים לצד שייח סייח א-טורי, שהיום נעצר אחרי כמה שנים גם כן, אחרי כמה שנים שלא עצרו אותו. לא רק שהרסו לעראקיב פעם 118, אלא פשוט עצרו אותו הפעם. רוצים לראות יותר יהודים באים לקלנסווה ולנצרת ומג'ד אל-כרום ועומדים נגד הריסת הבתים. זה מה שחסר. מדובר על אקטיביזם, חברים. אני רוצה לראות יותר יהודים וערבים ביחד עומדים לצד הנכים שסוגרים צמתים ואף אחד לא אכפת לו, חברים, אף אחד. אז הולכים ומזדהים וגמרנו. לכן אנחנו כאן ואנחנו רוצים להתחיל בדרך חדשה, הייתי אומר, של להשפיע על הפוליטיקה הישראלית. אבל לא רק להשפיע על הפוליטיקה הישראלית, להשפיע על הפוליטיקאים שלנו, שאנחנו מצביעים להם, ללכת בדרך הנכונה. ואני אדם צנוע. צנוע, חברים, יש לי שאיפות. יש לי שאיפות פוליטיות. לא להיות בכנסת, אלא לראות שנמנע. כן, אני רוצה למנוע שהרשימה המשותפת ומרץ לא יחתמו הסכם עודפים לפחות. זה בנפשנו וחייבים לעשות את זה. לכן אני מקיים את הכנס עם חבריי, הכנס הזה. יש לנו רצונות ומטרות, אין ספק, ואנחנו לא תבש בגד מהם. אבל בטח, בטח, לא להקים מפלגה משותפת. יש אנשים שעכשיו חושבים, הולכים כאילו שהכנס הזה נועד להקים מפלגה חדשה. לא, חברים, לא לזה התכנסנו, אלא לחזק את העשייה המשותפת. אולי יבוא יום ובכלל כל השמאל יהיה רשימה אחד וגמרנו. לכן אני מאוד שמח להזמין היום, הערב, את החברים שמשתתפים איתנו. תסתכלו על הנבחרת שלנו. כולה הנבחרת שלנו, אנחנו גאים בכם אחד-אחד, ואנחנו רוצים לשמוע אתכם. רוצים אולי להקשות עליכם. אתם בטח נפגשים בכנסת, ולא רק אומרים שלום אחד לשני, אלא אתם משתפים בפעולה. ובכל זאת, אנחנו לא מסתפקים בשיתוף הפעולה הקיים בכנסת, אנחנו רוצים יותר. והשאלה המרכזית שבעולם הזה כך מרחפת כל הזמן, מהם החסמים, מהם המכשולים שעומדים בפניכם כפרטים וגם כמפלגות לעשייה פוליטית יהודית ערבית הרבה יותר אקטיבית, הרבה יותר טובה,
מה צריך לעשות עוד, חברים, על מנת שנשתף פעולה יותר? אני לא אנתח, ואתם יודעים את המצב הרבה יותר טוב ממני, כשאני מדבר על הסכנות, העורבות לכולנו, לא רק לערבים, לערבים ויהודים, ממה שקורה ומתחולל במדינה, השיח הלאומני הקיצוני, כך אני אגדיר אותו לא יותר מזה, מפחיד את כולנו. מה צריך לעשות, חברים? איך אתם מדמיינים את קווי המתאר של שותפות כזאת? מה צריך עוד לעשות בשטח או לא, או בכנסת? מה אתם רוצים מאיתנו? על איך אנחנו יכולים לעזור לכם על מנת שחזק את העשייה הזאת היהודית ערבית, עבודה הפוליטית, חברים. אני מדבר על עבודה פוליטית יהודית ערבית. הייתי רוצה שנתחיל בסבב, 9 חברי כנסת, מדהים, מספר מדהים, על מנת שכולם ידברו. טוב, אני הקשבתי כמעט משעה 11 והלאה. אני חושב שיש את הבסיס, אנחנו מסכימים לו. יש כל מיני דברים אחרים וכל מיני תפיסות אחרות שצריכים לכבד, אבל זה לא חייב להיות מוסכם על כולנו. אבל אני מזהה 4 דברים שאנחנו יכולים להיות כולנו אין בתוכם. אחד, זה סיום הכיבוש והקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל על בסיס של גבולות 67. 2, זה להיאבק נגד החרצום במרחב הדמוקרטי למען דמוקרטיה וחיזוק הדמוקרטיה במדינה. 3, נגד המדינות הכלכלית הניו-ליברלית למען צדק חברתי. 4, נגד ההסתה נגד האוכלוסייה הערבית והפגיעה במעמדה למען שוויון מלא ועמוק לאוכלוסייה הערבית במדינה. אני חושב אלה הם 4 דברים שכולנו ממש פה יכולים להיות ממש אין בתוכם, מסכימים ומקדמים אותם. עכשיו, שלא יתהיה אף אחד, ברור שלכל אחד מאיתנו יש את המפלגה שלו שאנחנו רוצים לשמר אותה, לחזק אותה. אני רוצה לחזק את חדש, ממש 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 כך. 2, אני רוצה לשמר ולחזק את הרשימה המשותפת. 3, אני רוצה שנבנה ביחד את המחנה הדמוקרטי במדינה. ואני חושב שאנחנו נמצאים פה בשביל לקדם את המעגל השלישי, בניית המחנה הדמוקרטי במדינת ישראל. כמה פעמים אמרנו שהימין כולל לעצמו המחנה הלאומי, המפלגת העבודה עד למרכז קוראים לעצמם המחנה הציוני, ואנחנו צריכים לשאוף להיות המחנה הדמוקרטי היהודי הערבי במדינה. אני מזהה נקודת שבר ביחסי הערבים יהודים, ביחסי האוכלוסייה הערבית עם המדינה בכלל, וזה אוקטובר 2000. אני חושב לדאבוני שאנחנו חיים עד עצם היום הזה בצל אוקטובר 2000. מאוקטובר 2000 והלאה, אנחנו אוכלוסייה ערבית, אוכלוסייה לא לגיטימית בפוליטיקה הישראלית. אני חושב שאנחנו הערבים צריכים לפנים עמוק עמוק, שאנחנו לבד לא יכולים. השמאל היהודי צריך לפנים עמוק עמוק, שבלעדינו זה בלתי אפשרי. השותפות צריכה להיות בנויה על אמון עמוק, קודם בבן אדם, שהוא הערך העליון, לא הצבע, לא הלאום, לא המין, לא, אלא הבן אדם הוא הערך העליון, זה הדבר העיקרי. 2, שהאינטרסים שלנו הם משותפים לגמרי. האינטרסים שלנו משותפים, אם זה בשלום, אם זה בשוויון, בדמוקרטיה, בצדק חברתי, אין סתירה, אם זה בסיסמאות הגדולות, אם זה בסוגיות הכי קטנות, אם זה בכלכלה הכי ברור שעוד אישה ערבייה עובדת, זה טוב לכלכלה בכלל, אם לא, אז זה רע לכולם, זה ברור, אם מכירים בכפרים הבלתי מוכרים, זה טוב לכל אזרחי הנגב, יהודים כערבים, בלי זה הנגב יישאר כושל. בכל דבר ודבר, אם אנחנו רוצים לחזק את האזרחות המשותפת, שכולנו, נגיד, כולנו אזרחים, כולנו משתייכים למקום הזה ולאזרחות המשותפת שלנו, אז אין ספק שצריך להכיר בעוול ההיסטורי, כך מחזקים את השותפות, את האזרחות המשותפת. כל דבר ודבר הוא מהווה אינטרס אמיתי ועמוק לשני העמים, אין סתירה בכלל. אבל מה שלא פחות חשוב, שאנחנו לא יכולים להביא ולקדם את הערכים שדיברתי עליהם בלי השותפות הערבית-יהודית. אפשר לדבר על זה בצורה אחרת, שהחלטות המלחמה, הכיבוש, הגזענות, פוסחות מעל לכוח שלנו.
אבל לא תהיה החלטה של שלום אמיתי, שוויון אמיתי במדינה, דמוקרטיה אמיתית במדינה, בלי המשקל הכמותי והאיכותי של האוכלוסייה הערבית. לכן אנחנו צריכים לבדוק איך מהיום הזה נבנה ביחד. לא חשוב השם, אולי אני אציע מחנה דמוקרטי, מישהו אציע משהו אחר. אנחנו ביחד נתחיל מההתחלה, מאפס. אבל להיות עקביים בשביל להקים את המרחב הציבורי היהודי הערבי משותף. עם הערכים הללו אנחנו יכולים לאגד לא פחות מ-35% מאזרחי המדינה שיתמכו בערכים הללו. אנחנו נהיה מחנה גדול מאוד מאוד במדינה. אני לא מדבר על ריצה משותפת לבחירות, כי יכול להיות בשביל להחליף את השלטון אנחנו עושים כמה יותר מנדטים מקרב הערבים, כמה יותר מנדטים מקרב מרץ ומי שסביב למרץ. יכול להיות שחיבור מסוים יכול להיות שזה יפגע. אין ספק שטעות כמו אי הסכם עודפים זה לא יחזור בשום פנים ואופן, אנחנו נעשה את זה. אבל לפחות לבנות את המרחב הציבורי היהודי הערבי משותף, לעשות את זה, זה הדבר הנחוץ והחשוב ביותר וצו השעה. תודה רבה לכם. תודה רבה, שלום לכולם. אני רוצה להתחיל בברכות לכל החברות וחברים שלי שמשתתפים כאן במושב, וחבל שלא שמעתי את הדיונים הקודמים, אבל אני כבר אומרת שאני חותמת בשתי ידיים על אותם ארבעת העקרונות שאיימן הציב, שאם הוא מסכם את התוצרים של המושב הקודם או השולחנות העגולים. כן, אנחנו תומכים בסיום הכיבוש, אנחנו תומכים בשוויון לאזרחי ישראל הערבים, בסולידריות חברתית, בהגנה לזכויות האדם בגדול, אולי אני לא מנסחת את זה בסדר הזה. אני עומדת בראש מפלגה ישראלית שיש בה חברים יהודים וערבים, יש לנו חבר הכנסת, לצערי הוא לא כאן, עיסאווי פריג' ממרץ, ואני הייתי רוצה שאנחנו נהיה שותפים לחזית רחבה, חזית ישראלית, אפשר לקרוא לה דמוקרטית, אם לא תהיה דמוקרטית, אז מה יש לנו לעשות שם? חזית ישראלית של יהודים וערבים שפועלים ביחד לשתי מטרות עיקריות, או הייתי אומרת בסיסיות. ואני רוצה, לפני שאני מפרטת מהן המטרות, להגיד כמה הערות כלליות. האמת, איימן, אני לא יודעת אם אנחנו נחתום איתכם הפעם על הסכם עדפים. סתם, הייתי חייבת להכניס לך את זה. לא יודעת אם נרצה. הבעיה שלנו שאני חייבת לומר בממד האישי, למה לך המיקרופון לא נפל? ותראה מה קורה אצלי. כאילו, מה הבעיה? או, הנה, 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 הנה. הנה, הנה. האמת שבמימד האישי, כל החברות והחברים שיושבים כאן, וגם לא כל, ולא כל אלה שכאן, אנחנו ידידים, אפילו ידידים טובים הייתי אומרת, אפילו חברים, וזה לא סוד שיש בינינו לא מעט מחלוקות, אבל יש בינינו הרבה מאוד הסכמות, בוודאי על העובדה שקשה לומר שאנחנו באים מנקודה שווה. אני אזרחית ישראלית, אני יהודייה, יש לי פריבילגיות, ואני מדברת על שיתוף פעולה עם אזרחים, זאת אומרת, אני אזרחים והם אזרחים למחצה, או אזרחים על תנאי, ומראש הנקודה הבסיסית הזאת היא קשה. יש כאן אזרחים שהאזרחות שלהם מוטלת בספק, שראש ממשלה ושר ביטחון מסבירים לנו שוואדי ערה יכולה להיות חלק מהרשות הפלסטינית, ומתייחסים לאזרחים במדינה הזו שהאזרחות שלהם היא סחורה עוברת לסוחר, או מטבע עובר לסוחר, ואפשר בקלות כזו לטרנספר אותם, גם אם לא מדובר על טרנספר במובן הפיזי, לפחות במובן התודעתי או הגיאוגרפי. זו סיטואציה שעוברת בשקט חוץ מאיתנו, ואולי עוד כמה, כשמסבירים לתושבי ואדי ערה שהם יכולים לעוף פחות או יותר לרשות הפלסטינית, והמדינה לא מזדעקת, וכשבחירי ליכוד עורכים השקה של איזה ספר, שאני לא זוכרת כרגע מי כתב אותו, אולי אפילו לא חשוב להזכיר מי כתב אותו, ומסבירים שהערבים הם טפילים שיונקים מעטיני המדינה, או כשאנחנו רואים את כל המסע של ראש הממשלה נתניהו, זה לא הערבים נוערים במוניהם, באוטובוסים, אני לא זוכרת אפילו כבר איך זה בדיוק הוגדר, זו הסתה. בוודאי שזו הסתה. אבל זו שיטה שמשרתת את השלטון, הסתה שמגבה אפליה
יש לה ממסד אינטרס להמשיך את האפליה שנמשכת כבר, אפליה ממוסדת אני מתכוונת, שנמשכת כבר, לא יודעת, קרוב ל-70 שנה תכף. עכשיו אני מציינת את זה, כי על הרקע הזה של האפליה הממוסדת, יש לשלטון הזה רצון להמשיך ולתחזק שני דברים. אחד, את האפליה של אזרחי ישראל הערבים, כמו במגף יושבים להם, חונקים אותם במגף על הצוואר, ולתחזק את הכיבוש, כי זה משרת את הממשלה הזו גם מול אזרחי ישראל הערבים. זה הולך ביחד, זה לא נפרד. אני אומרת את זה, כי מי שלא רואה את התמונה הכוללת ורק חושב איך אנחנו משתפים פעולה מעמדה שהיא עמדה לא שוויונית מלכתחילה, אנחנו כמובן גם ידידים וגם מוצאים את עצמנו ביחד בהפגנות ובשורה מסוימת של פעילויות משותפות ויוזמות בכנסת, הרבה פעמים בעיקר יוזמות בלימה נגד הסתה ממוסדת וחקיקה גזענית ואנטי דמוקרטית שבאה מהשלטון. אם אתם שואלים אותי היום, הגוף שהכי מפגע בזכויות האדם במדינת ישראל, בחקיקה גזענית ואנטי דמוקרטית, זו כנסת ישראל, שבמקום לבצר את ההגנה על זכויות האדם, הפכה להיות הגוף הכי פוגני, הכי מפלה, ובעיניי הכי מסוכן. אז כשאמר איימן ידידי, שבעצם מאז שנת 2000, מאז אירועי אוקטובר 2000, אתה רואה את ההידרדרות, אני רוצה לומר ש... כשרבין נרצח ב-95, והוא נרצח כי היו אנשים שאמרו שלראש ממשלה נבחר אין מנדט לוותר על שטחי ארץ ישראל כשהוא נסמך על קולות של ערבים, של אזרחים ערבים, זה לא שזה החל אז, זה קיבל את הביטוי הכי בוטה והכי דרמטי. וכשנהרגים 13 אזרחים ערבים ולא נפתחת חקירה, או שאני כבר לא יודעת אם הייתה חקירה, אבל אף אחד לא עומד לדין, וכשיורים באום אל חירם ובכפר קסם כשיש הפגנות והורגים אזרחים ערבים והיד של המשטרה קלה על ההדק, אני לא רואה את המתנגים ככה מול מתנחלים בהמונה, ואחר כך מסבירים לנו, הייתה הפגנה והיה צורך והיה סיכון ביטחוני. יש כאן תפיסה שדמם של אזרחים ערבים סמוק פחות. חייהם של אזרחים ערבים הם פחות שווה ערך מחייהם של אזרחים יהודים. אז על הרקע הזה של ההסתה הממוסדת, של האפליה, של הגזענות, של הכיבוש שמבקשים להנציח אותו ולהנציח אותו אחרי 50 שנה, על הרקע הזה אני חושבת שני דברים, ובזה אני רוצה לסיים. קודם כל אני חושבת שאין לנו ברירה. אנחנו אמנם לא נחבור ביחד בריצה לכנסת, אבל אני חושבת שהאינטרס שלנו הגדול צריך להיות להחליף את השלטון, את השלטון הזה, את השלטון הרע הזה. נתניהו לא איזה גזירת גורל. ואני חושבת שאנחנו צריכים להיות חלק ממהלך רחב יותר של החלפת השלטון, מחזית ישראלית שפועלת להחלפת השלטון. זו הערה ראשונה. והערה שנייה, אני רוצה לומר משהו בנימה אישית. תראו, אני יודעת, אני אומרת את זה בעיקר לחבריי חברי הכנסת, אני יודעת שהרבה מאוד פעמים אתם לא אוהבים כל כך דברים שאנחנו אומרים. אנחנו, אני אומרת, החברים במרץ, כולל אני, וגם אנחנו לא תמיד אוהבים את מה שאתם אומרים. או הרבה פעמים אנחנו גם לא אוהבים את מה שאתם לא אומרים. ואנחנו מבינים את זה שיש ברחב תמרון, ולא תמיד זה נוח לנו, אני חייבת לומר. אני אומרת את זה כאן. אנחנו הם אלה שסופגים, שלא תטעו, ואנחנו סופגים את זה באהבה. אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, כי אנחנו מאמינים בזה בשותפות היהודית הערבית. אבל קחו נשימה ארוכה. תודה רבה לכולם. בסם אללה הרחמן הרחים. שלום לכולם, ואני מתחיל במילה שלום, כי אנחנו צריכים לשתף פעולה כדי להגיע לשלום. ומה המשמעות של שלום? המשמעות לא יהיה שלום אם לא יתקיימו שני תנאים מאוד חשובים. אחד, שוויון מלא לערבים אזרחי מדינת ישראל. כי כשאני שומע בממשלה ומדברים על הישג, אנחנו עובדים ויש לנו תוכנית כלכלית כדי לצמצם את הפערים. אני לא יודע איפה יש מקום בעולם, במדינה דמוקרטית, שאזרחיה צריכים לנהל מסע ומתן כדי שיהיה להם משהו בכיוון של צמצום פערים. אני לא משתמש במושג ואני לא רוצה לשמוע את המושג צמצום פערים. רוצה לשמוע סגירת פערים, רוצה לשמוע שוויון. ואנחנו היום, בימים האלה ובשבוע הבא, מתקיימים דיונים
בוועדה מיוחדת שבאה לדון בחוק הלאום. ומה הכוונה של חוק הלאום? בוא, אני רוצה לפשט בכמה משפטים מה חוק הלאום הזה אומר. אומר, יהודים לא יקבלו תוספת לפי החוק ממה שהם מקבלים, כי זכות שיבה קיימת, המדינה, ההגדרה שלה קיימת, אבל מראים במעמדם של הערבים אזרחי מדינת ישראל. החוק הזה בא להגיד לערבים, אתם אזרחים סוג ב', אנחנו עד היום התנהלנו באפליה, אנחנו התנהלנו במקומות מסוימים, ואני אתייחס אליהם בנגב כאפרטהייד, אבל היום אנחנו רוצים שהאפרטהייד הזה יהיה לפי החוק, ומה איזה חוק? חוק יסוד שהוא כמעט חוקה, כי הוא גובר על חוק, כל חוק יסוד אחר אם תהיה סתירה. אם תהיה סתירה בין החוק הזה לחוק זכות האדם וכבודו, כבוד האדם וזכות, זכות האדם וכבודו, החוק הזה יגבר. עכשיו, החוק הזה אני לא רוצה לראות, לכן אני מבקש שאנחנו נשתף פעולה, ומה נשתף פעולה? נשתף פעולה על הבסיס הזה, ששאלתי בזמנו את ראש הממשלה בשעת שאלות, אמרתי לו, יש לי הגדרה מה זה קרקע מדינה, ואני מתחס לנגב. והגדרה שלי זה הקרקע של האזרחים, שמנוהלת על ידי המדינה וזרועותיה. האם אתה, כבוד ראש הממשלה, מאשר את ההגדרה הזו? למישהו יש הגדרה אחרת, סליחה? מישהו יכול להגדיר את ההגדרה מה זה קרקע מדינה? חוץ מההגדרה הזו? הוא התעלם ולא ענה. ואמרתי, כאילו, גם בשאלה. הערבים בנגב, הבדואים בנגב, לפי מרשם האוכלוסין הם אזרחים. אבל שזה הכרנו כל הזמן כעובדה, רק לאחרונה אנחנו שומעים שחלק מהאזרחים האלה, שהסבא שלהם היה אולי בשדות, במראה, לא ראה את הפרסום, לא שמע על הפרסום, שהוא צריך לבוא ולהירשם כאזרח, ואחר כך, בתוך פרק זמן מסוים, בפרק הזמן הזה הוא לא הגיע ללשכת רישום אוכלוסין, ואז הוא נרשם יותר מאוחר. והיות והוא נרשם יותר מאוחר, אז הייתה טעות ברישומו כאזרח, לכן היום רוצים לשלול את האזרחות של הנכד שלו. אפרטהייד כזה עוד לא ראיתי, אבל זה מה שקורה. המצב הזה, אם אנחנו לא נשמיע קול ונגיד חבר'י, שהאזרחים פה הם אזרחים, הם לא נתינים, הם לא, אף אחד לא עושה להם טובה שהם נמצאים, הערבים שנמצאים פה הם ילידי הארץ, הם פני המקום. אם לא נסכים על זה, אנחנו גם אם נחליף את השלטון, כי היה שלטון אחר לפני, ועדיין האפליה הייתה. לכן אנחנו צריכים להסכים על זכויות אדם, על כבוד אדם, על דמוקרטיה ועל אזרחות שווה. זה העיקרון שאנחנו, שיכול להנחות וצריך להנחות אותנו כדי שאנחנו נוכל לשנות את המצב ולא רק לשנות את האיש שעומד בראש הממשלה. אנחנו רוצים לשנות את האיש הזה כי הוא גרוע. אבל זה המצב האחד. המצב השני זה השלום מעבר לגבול. אנחנו צריכים לדאוג ולחשוב עקרונית על הזכויות, על הזכות של העם הפלסטיני, הבן אדם הפלסטיני, שתהיה לו זכות הגדרה עצמית, זכות למדינה משלו, ולא כדי לשמר את הרוב היהודי במדינת ישראל. אם אנחנו נדאג ונתחיל לחשוב שאנחנו לא רוצים להגיע למצב של מדינה דו-לאומית, ואז הרוב יהיה ערבי, ואז כל המדינה תלך לאיבוד, אם העיקרון הזה ינחה אותנו, אנחנו גם לא נחליף את השלטון. אז אני אומר לכם, אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לאנשים מול העיניים, אנחנו שני עמים, לעם השני כמו שלנו מגיע מדינה משלו, ומגיע שאנחנו נפסיק את ההתנחלויות. ואז אם אנחנו מפסיקים את ההתנחלויות, אם אנחנו עושים מדינה אחרת, יהיה לנו כסף גם לשלם לנכים, כי הנכה הוא לא חצי בן אדם. אני רק אתמול הצטרפתי להפגנה שלהם בצומת מגידו. שנכנסתי לשם, אני מקבל את הרמקול, רוצה לדבר. אנחנו לא רוצים חברי כנסת פה. אנחנו לא רוצים פוליטיקאים, איפה אתם? עד שאני מסביר להם, אחר כך הם משתכנים והם תומכים והם מקבלים אותי בברכה. המצב הזה, כל עוד שיש את הכסף שהולך לחטיבה להתיישבות, הכסף
שמשקיעים בו הכסף של מספר השוטרים שצריכים להבטיח את הריסת ה-1,158 בתים בנגב ב-2016, הכסף הזה שמושקע במשטרה היכול לפתור את הבעיה של הנכים. אז מה שאנחנו רוצים לשנות, ואז לשנות ביחד את התפיסה, את התפיסה שלא מתייחסת לערבי כאזרח שווה, את התפיסה שמגיעים לקרוב למחצית מהנשאלים ששואלים אותם אם אתה בעד טרנספר לערבים אזרחי מדינת ישראל או לא. הסטטיסטיקה הזו שמדברת, עצם השאלה הזו היא קצת בעיה. עצם השאלה, מי ששאל את השאלה ועושה מזה סטטיסטיקה, הוא כבר כיוון אליה, הוא כבר לא מאמין בשוויון הזה. לכן אני אומר, אנחנו רוצים, ואני בזה מסכם, אנחנו צריכים לשנות את השלטון, אבל לשנות גם את התפיסה ולשנות את המצב. איך עושים את זה? ביחד. אני מוכן להיכנס לכל מקום, לאנשי הימין, לאנשי השמאל, לדתיים, לכל, ולהסביר את העמדה שלי, ולהגיד, תשמעו, אני לא רוצה להגיד נגזר עלינו לחיות ביחד, אבל אנחנו צריכים לשאוף לחיות ביחד. לא בגלל שנגזר עלינו, אלא בגלל שאנחנו מאמינים שאנחנו בני אדם וצריכים להיות שווים ולדאוג לשוויון ולעבודה משותפת ולחיות באושר ובעושר. תודה רבה. תודה רבה. לא נגזר עלינו לחיות ביחד, נועדנו לחיות ביחד. גם כשמקשיבים עכשיו, שומעים שיש הרבה מאוד חיבור על האג'נדות. והשאלה שהובילה אותנו היום לקלנסואה היא, האם יש יכולת לתרגם את התפיסות המשותפות ואת הערכים משותפים לדפוסי פעולה של שותפות פוליטית יהודית-ערבית? הדובר הבא, חבר הכנסת אילן גילאון. ברכט היה אומר ששורותינו היא באי סדר מסוים. ברכט, ברטו. זה נכון, אני הרי שמאל מנוכר שמדבר רק עם עצמו, אז הנה. ואני בתור שמאלן מניאק, שלא אחת אמרו לי שגרוע מן הערבים, מתוך השמאל הלא מנוכר הזה, בא מנקודת עליבות כזאת, שאין לי את היכולת או את האפשרות לשפוט אנשים אלא על פי מעשיהם ודבריהם, וממש לא אף פעם לא על פי צבעם ואורם וגזעם, וכל מה שהם לא שולטים בו, וזה מה שנקרא להיות שמאל, או שמאלן מניאק. והסכם העודפים אתה אמרת, אני לא פתחתי איתך. ולהיות שמאלן זה אומר שהאדם הוא תכלית הכל, וכל אדם, ושהסולידריות האנושית היא הכלי הטוב ביותר לביטוי הזה שאנחנו יכולים כל אחד לממש את עצמו. וההשתתפות הפוליטית זה בסדר, זה לא שביר, זה של יד שרה. אנחנו לעולם מעורבים, ובמדינה שלנו, שהיא מפורדת, והיא מפוצלת, והיא מפוחדת, שבכיפה שולטים סוכני מחירות, פרזנטורים, חיבור של הבי בנט, הייתי קורא לו. זו מחלה פוליטית איומה, הבי בנט הזאת. זו ההכלאה של מטורפי הר הבית ונוער הזוועות, יחד עם שחיתות אישית של בני אדם, שמדליקים את מדינתם כדי להדליק את הסיגר שלהם. אני, יש לי חדשות בשבילכם ואולי תרגישו נוח. אחיי ואחיותיי הערבים. במדינת ישראל לא סופרים אנשים בכלל, ובכלל זה את הערבים. זה הרי מובן מאליו. לא מפלים רק ערבים. זה הדבר המובן מאליו. במדינת ישראל לא סופרים אנשים. ואני שפוט של כמה אקסיומות, ואני שפוט לאקסיומות האלה בשום שאין לי מספיק זמן. אני לא יכול לנבור בלי סוף. יום אחד מצאתי את עצמי כאן. ואמרו לי שאני צריך מדינה שתהיה סטרילית מאנטישמיות. אני כבר לא בטוח אחרי הבן של בנימין נתניהו, לא בטוח שזה כבר מתקיים פה היום. ולכן צריכה להיות מדינת יהודים וכל מי שיושב פה בלי ויכוח. אבל יש פיל לבן גדול שמסתובב בכל חדר לאורך כל הזמן, כי הילדים בחוץ שאלו אותי, אמרו לי, נו, אתה בא לכנס הזה, זה יעזור. ואמרתי, תראה, אני תמיד הולך לכנסים, יום אחד זה יעזור. זאת היא הדרך. עד שהנושא של השחרור הלאומי, באופן חווייתי, אני אומר, פסיכולוגי, של הפלסטינאים לא יקרה, לא יתרחש, בדיוק אותו דבר, כמו השחרור ב-48,
לא יזוז למעשה באופן אמיתי כאן שום דבר. וכאן המלחמה צריכה להיות בבי בנט, בחבורת השולטים היום בכיפה, שהם כעדת כלבים שמשתינה סביב עצמה כדי לסמן את המגרש שלה. זה חוק הלאום, זה חוק הכניסה לישראל, זה חוק הר הבית, כל מה שאתם, ירושלים, כל מה שאפשר למקש את השטח כדי לדגול בדוקטרינת האין פרטנר. מי שמשתמש בדוקטרינת האין פרטנר הוא מי שרוצה להפחיד ולהפריד. כל אחד יודע שבינינו מתים יותר אנשים מלחץ דם ומסקר. אבל תמיד הערבים הם נוערים לקלפיות באוטובוסים. יום אחד הסתכלת ואמרת להם, אתם ראיתם פעם את התחבורה הציבורית במגזר הערבי, על מה אתם מדברים? איזה אוטובוסים? עמותות? לא, אין סוף, אני, את יודעת שהזיכרון שאני איש מבוגר והזיכרון שלי קצר. ולכן בסופו של דבר אני בעד חזית רחבה, שיש לה בסיס אידיאולוגי איתן, אני בעד חלוקת העושר, חלוקת הארץ, חלוקת הדת מהמדינה, וכך צריכים לחבר את הרשימות ואת הקונפיגורציות הפוליטיות. אני אינני בטוח, אני מבין את צוק העיתים, ואני יודע מה קרה, ויש לי בעיקר בעיה עם אותה מפלגה שלא באה להצביע. אינני בטוח שהרשימה המשותפת היא לא מעשה כליים שאולי הוא לא מתאים. אני בהגדרה העצמית שלי, איך שלא תיקחו אותי, ילד עם צרכים מיוחדים, בן לפועלת ייצור פשוטה ולחשמלאי. אני יכול להתחבר קודם כל עם כל האנשים הללו. ולכן החיבור חייב להיות בחיבור של חזית הצלה לאומית רחבה, אידיאולוגית. צריך לעמוד, כמרתי? לא, בסדר. לעמוד במבחן האידיאולוגי ובמבחן הסנרגטי. לא היה דבר בידי, הייתי מצמצם את האגו וגם את החמדנות, כי אלה הם המכות של כולנו פה. קצת למטה, ומסיר את הסכנה האמיתית הזאת מהקיום של מדינת ישראל, כי הציונות, אני אומר לכם בתור ציוני, בתור ציוני אורתופדיסט, בתור סוציאליסט אורתופדי, 100 השנים הבאות הם 100 שנים של מעם למעמד. זה הדבר החשוב, בדיוק בתנועה הפוכה ממה שהיו ב100 השנים הקודמות. ולכן בני אדם צריכים לדעת לשאול את עצמם כל יום מה הם נותנים למדינה שלהם. אבל כל יומיים היא נותנת להם בחזרה, ולעשות את הבחירה הפוליטית שלהם על פי הדבר הזה, ולא שום דבר אחר, והדבר הוא מובן מאליו. אני... סיים. ובכן, אנחנו כאן כדי שיספרו אותנו. אני מאוד, אילן, אני מאוד מתחבר לחזית הצלה לאומית, וואו. בואו נחשוב על מרכיבי, מה מאפייני החזית הצלה הלאומית. אני רוצה להזמין את חברת הכנסת עאידה תומא, תפדלי. את האמת ישבתי קודם והקשבתי לדיווחים מהקבוצות, וישבתי עכשיו והקשבתי לחברי הכנסת, ואם היה משהו שהיה צריך לתכנן אותו, אז היה צריך להרחיק אותי מלדבר ישר אחרי אילן. ותכף תדע למה. כי אני חושבת שלקחת ממני הרבה מהדברים שהייתי רוצה להדגיש, אבל אני אקח את זה למקום יותר טוב. אם יש דיבורים מתחילת היום על איך אפשר לעשות שותפות יהודית-ערבית, אני חושבת עצם העובדה שאני ואילן, שהוא ממרץ ואני מחדש ואני מהרשימה המשותפת, יכולים באמת להתמקד ולחשוב שאלה הדברים החשובים לנו כדי לבנות שותפות יהודית-ערבית, אז עדיין יש תקווה. אבל לפני שנגיע לשם, לפני שאנחנו נתחיל לדבר על זה, שאלתי את עצמי למה קמו קבוצה של יהודים וערבים והחליטו עכשיו לעשות איזשהו כנס ולדבר על לבנות שותפות יהודית-ערבית, כי בעיניי אני, עאידה, שבאה מהמפלגה הקומוניסטית, שבאה מחדש, זה לא נושא שמחייב כל כך הרבה מחשבה, ובאמת, זה אצלי טבעי. זה אצלי הדרך חיים ודרך שאני חושבת שאי אפשר שאני אאבק בלעדיה. אני לא עשיתי את זה בעבר, אני לא אעשה את זה בהווה ולא גם בעתיד, כי לא בגלל שאני חושבת שעכשיו אנחנו במצוקה וצריך לעשות את זה, אלא כי אני מאמינה בתוכי שמה שמביא אותי להיות שותפה עם אנשים, זה מה שאני מאמינה ומה שהם מאמינים בו, ולא השייכות, לא העדתית ולא הלאומית ולא המגדרית ולא מה שתרצו, אלא באמת השייכות האידיאולוגית המעשית שאפשר להתחבר בין אנשים.
ואני שואלת את עצמי, מה הביא אותנו היום לדון על זה? ולמה הקבוצה? זה צריך לשאול את, את המארגנים. לא שאני אומרת את זה באופן ביקורתי שלילי, אלא להפך. כלומר, תמיד זה טוב לחשוב איך אפשר לעשות את החיבורים האלה. אבל האם המטרה היא, ודובר על הקמת חזית הצלה לאומית, ואני לא רוצה לשאול מה זאת אומרת לאומית, אוקיי? אבל בוא נגיד, חזית רחבה. מדובר על מצב שבו אני חיה כבר שנתיים וחצי, להגיד לכם את האמת, בהרגשה של סכנה אמיתית. סכנה קיומית. קצת קשה לי לשבת ולא לשמוע, ולשמוע דווקא שהרגשת הסכנה מהצד השני, כאילו מחלק מהיהודים, דווקא מרגישים אותה מהשותפים הערבים, ולא סכנה קיומית מהמשטר הזה הקיים במדינה, מהשלטון הזה, שהוא מאיים לא רק עליי כחלק מאוכלוסייה הערבית, אלא על כולכם. והדבר השני, אני חושב, למה אני אומרת? לפני יומיים שלושה, סמוטריץ' יצא עם תוכנית. בירך אותה ראש הממשלה, לא פחות ולא יותר. האם רעדה האדמה במדינת ישראל על תוכנית כזו? האם באמת הרגשנו שיש מי שמוכן להגן בגוף ובנפש, לא עליי, אלא על הקונספציה הזו של אזרחות במדינה? האם יצאו ההמונים? לא, אולי אני חולמת. מה שאני רוצה להגיד, שאנחנו בתקופה שהיא מאוד מסוכנת, מעבר לשיח של פחדים משפה, ומעבר לשיח על רצון לחיות בשלום. אני חושבת שאנחנו במאבק של סרווייבל, של הישרדות. לא רק של הישרדות כערבים או יהודים, אלא כהישרדות כבני אדם, קודם כל. אנחנו באותה נקודה, בעיניי, של דרום אפריקה, במאבק להפיל את שלטון האפרטהייד. זה כבר פה, שלא נשלה את עצמנו. השאלה, האם אנחנו הגענו לנקודה שאפשר להבין ממנה שההתחברות לצד הכי מדוכא בתוך החברה הישראלית היא לא מעבר מעבר ל... איך קראתם לזה? לגדר? היא לא התנתקות מהקונסנזוס הכללי, אלא התחברות לעצמנו האמיתית? בלי שנבין שזה מה שצריך להיות, להתחבר לעצמנו אמיתית, ולא לראות את זה התנתקות מהקונסנזוס הכללי, או מעבר לגדר לצד השני, וזה מה שעשו חלק מהלבנים בדרום אפריקה. הם היו מוכנים להתנתק מהקונסנזוס שהפך, או קולקטיב שהפך לקולקטיב אפרטייד. ולהתחבר דווקא לצד השני. ואני חושבת, זה מה שמאתגר. זה מה שמאתגר. עכשיו, למה אני אומרת את זה, וחלק מכם יגיד, את מכוונת את כל הדברים לאוכלוסייה היהודית, דווקא ליהודים, ולא מה הערבים צריכים לעשות. כן, אני אומרת את זה, כי אתם הרוב. אני אומרת את זה, כי בכל זאת, נכון, אילן, שהמדינה הזו לא סופרת את האזרחים, אבל בכל זאת יש אזרחים עם פריבילגיות יותר מחלק אחר מהאזרחים. אין מה לעשות. וזה חלוקה גם לאומית וגם מעמדית, ואי אפשר לא לסיר, וגם מגדרית. כלומר, זה חלוקה שהיא בכמה רובדים. האם אנחנו מקימים את החזית הזו, הרחבה, השותפות הזו, כדי להציל את המדינה או את שני העמים מהשלטון הקיים, להחזיר את המדינה שלמה שהייתה, או האם אנחנו בונים משהו חדש? אני
לא הייתי רוצה להיאבק כל המאבק כדי לחזור למה שהיה. אני לא הייתי כל כך מבסוטת ממה שהיה. לא חייתי באושר ואושר עם מה שהיה. אני רוצה לבנות משהו חדש. ثابت כבר קם, זה הסימן שלי. אם תרצו לדעת מה אני רוצה לבנות, נדבר אחר כך. תודה. תודה, עידה. תודה. הרבה הערכה ליוזמים ולמארגנים של הכנס הזה, והערכה גדולה לכל אחת ואחד מכם שבאתם לכאן להשתתף ולחשוב ביחד מה אנחנו צריכים לעשות. אני רוצה להתחיל את הדברים שלי מאמירה מאוד חשובה של פרופסור אגבריה בסוף הדיווח מהקבוצות בישיבה הקודמת. הוא אמר שהתפקיד שלנו הוא להפיל את החומה. יש חומה. יש חומה גבוהה שמפרידה היום בין יהודים וערבים, ויש מפעל פוליטי שלם שעסוק בהגבהת החומה הזו, או יותר נכון, עסוק בחפירת התהום שבין היהודים והערבים. אפשר להגיד אפילו שהמפעל הזה של חפירת התהום הופך להיות בשנים האחרונות האסטרטגיה המרכזית, אסטרטגיית ההישרדות המרכזית של השלטון בישראל. התשובה לזה שאין לו תשובות לשום דבר, התשובה לחקירות השחיתות, התשובה לכל הבעיות שאיתם הוא לא מצליח להתמודד. הסתה נגד ערבים וחפירת הום. מהנקודה הזו אני רוצה דווקא לנסות להפתיע אתכם. אין ספק שחלק גדול מהרוע מגיע מלמעלה, מהכנסת. אבל אם אנחנו מדברים על שיתופי פעולה יהודים ערבים, באופן מעשי, אמפירי, המצב בכנסת דווקא יותר טוב מאשר במקומות אחרים. זה יפתיע אתכם לשמוע. תסתכלו למשל על ההצבעות בכנסת. ב-99.9% מהמקרים, הרשימה המשותפת ומרצ מצביעים אותו דבר. אני לא יודע אם אנשים יודעים את זה. אבל כמעט, אני באמת מנסה באמת באמת לחשוב על איזה שהם נושאים, בוודאי לא בנושאים חשובים. בכל הנושאים החשובים הצבענו יחד. אבל האמת היא, וגם את זה כדאי לדעת, שבנושאים משמעותיים אנחנו מצליחים לייצר שיתוף פעולה באופוזיציה אפילו יותר רחב. לא רק מרץ והרשימה המשותפת. חוק הלאום. שבעצם נולד, כמו שאתם זוכרים, מספסלי קדימה דווקא. דיכטר היה אז בקדימה. אבל כשחוק הלאום הגיע לכנסת הנוכחית, אז כל האופוזיציה הצביעה נגדו. כשחוק ההדחה, האנטי-דמוקרטי, הגיע לכנסת הנוכחית, כל האופוזיציה הצביעה נגדו. כשחוקי המשילות הגיעו לכנסת, כל האופוזיציה הצביעה נגדם. זאת אומרת, בכנסת אנחנו יודעים דווקא לייצר ברמה הפרקטית שיתופי פעולה, זה לא תמיד פשוט, זה בדרך כלל דווקא מסובך וקשה, אבל בסופו של דבר אנחנו מצליחים לייצר לפעמים אחרי קשיים גדולים ואחרי מהלכים בעייתיים, אבל בסופו של דבר מצליחים לייצר איזושהי עמידה מול חלק גדול מהיוזמות של הממשלה והימין. אחת הבעיות הגדולות היא שכשאנחנו עובדים על העמידות המשותפות האלה של האופוזיציה, אנחנו צריכים להתמודד עם העובדה שבהרבה מקומות הפוליטיקאים מרגישים שלעשות את הדבר המשותף והאלמנטרי הזה, של להצביע בעד דבר דמוקרטי, זה בעצם לשחות נגד הזרם הציבורי שהם מרגישים צורך להיות מחוברים אליו ומחויבים לו. וכאן, חברות וחברים, אני מגיע לאתגר הגדול שלנו. הרי אני יכולתי לפתוח ולהגיד שבעצם אני מסכים לכל הדברים שנאמרו לפניי, כמעט לכולם, 99%. זה בעצם הרי אומר את הכל. יש בינינו הסכמות, אני מניח שזה גם יימשך ככה אחרי, יהיו כמה חילוקי דעות קטנים פה ושם, בגדול יש בינינו הסכמות. איפה האתגר האמיתי? האתגר האמיתי נמצא בהתמודדות עם הזרמים הציבוריים. האתגר האמיתי נמצא בהתמודדות עם הציבור. האתגר האמיתי נמצא בשבירת החומה ברחוב, בשטח. האתגר האמיתי נמצא בעובדה שכשיש הפגנה גדולה של הציבור הערבי, אין בה השתתפות יהודית משמעותית.
וכשיש את הפגנה יהודית משמעותית, גם אם היא על נושא דמוקרטי, בדרך כלל אין בה השתתפות ערבית משמעותית. אלה הדברים שאיתם אנחנו צריכים להתמודד. אנחנו צריכים להבין שכדי לעשות את השינוי לא מספיקים רק הפוליטיקאים. יש לי בהחלט הערכה לתפקידם של פוליטיקאים, אני לא מזלזל בתפקיד של פוליטיקאים. אבל אני מציע לכל אחד ואחת מאיתנו לא לזלזל במה שכל אחד ואחת מאיתנו יכולים לעשות היום אחרי הצהריים ומחר בבוקר, בפעילות השוטפת. איך אנחנו מפוררים את החומות? איך אנחנו בונים את הגשרים? איך אנחנו מייצרים את המרחבים ומרחיבים את המרחבים של העשייה המשותפת? ויש יוזמות, יש יוזמות מאוד יפות, מאוד מרגשות, מאוד אופטימיות. יש התארגנויות, יש תנועות, יש בתי ספר דו-לשונים. יש עם מה להתחיל ויש עם מה לעבוד. אבל יש עוד הרבה מאוד לעשות כדי לייצר מסה קריטית שהולכת לכיוון אחר ומשפיעה על הציבור. לכן, אם לסכם, כשאני שואל את עצמי מה אנחנו צריכים לעשות, אני לא מתכוון רק למה אנחנו הפוליטיקאים צריכים לעשות. זו שאלה חשובה. אני בהחלט שואל את השאלה מה צריכים לעשות כל אחד מאיתנו שהוא לא בשליחות ציבורית בתוך הכנסת או במקום ציבורי אחר. ושלושת האלמנטים שאני רוצה להדגיש הם: אחד, התארגנות משותפת ביותר ויותר מקומות ויותר ויותר מרחבים. שניים, אמירה משותפת. אמירה משותפת שהיא כמובן צריכה להתייחס לשלום ולכיבוש, אבל היא צריכה להתייחס גם לחברה ולצדק ולנכים ולמאבקים, וצריכה להיות הדרך האוניברסלית של התבטאות. כשאנחנו מדברים על משהו, אנחנו מדברים ביחד, ערבים ויהודים. כשאנחנו מציעים שינוי, אנחנו מציעים ביחד, ערבים ויהודים. והדבר השלישי, אחרי התארגנות משותפת ואחרי אמירה משותפת, שיטתיות ועקביות. לא מאמץ חד פעמי. להבין, חברות וחברים, שכשאנחנו זוכים נגד הזרם, כדי לשנות אותו, אנחנו צריכים עקביות. שחייה נגד הזרם היא לא שחייה של 100 מטר. היא שחיית מרתון, ואם נשחה מרתון, נשנה את כיוון הזרם ונגיע למקום אחר. תודה רבה. יש לנו עוד שני דוברים לסבב הראשון. אני מזמין אותך, זוהר בעלול, ותמי, אנחנו משאירים אותך לסוף. זאת מחמאה. זה לא עניין של גיל. אני רוצה להתגרות במשוואה, דוב חנין. דיברת על כך שכאשר יש מאבק יהודי, ערבים לא מגיעים, וכאשר יש מאבק ערבי, היהודים לא מגיעים. איך אתה מסביר את העובדה ש-90% מהקהל כאן הוא יהודי שבא ליישוב ערבי לגיטימי? האם זה משקף את אותו שבר שאיימן דיבר עליו? ואין מילה אחרת מלתאר את המצב הנתון בתוך הציבור הישראלי, אלא רק במילה שבר. זה כבר לא משבר, עברנו את הפאזה הזו. ישנו מאבק מול הממשלה, והמאבק הזה מלווה אותנו כל הזמן. אנחנו מלווים בתקופה האחרונה את השחיתות השלטונית, אבל אנחנו גם מתבוננים בעיניים תוגות ונוגות על כך שהאפליה השלטונית קורמת אור וגידים כמעט ללא מעצורים, ואין ביכולתנו להדוף את החקיקה הקונסיסטנטית, האנטי-דמוקרטית, שמלווה את הכנסת העשרים בצורה דורסנית מעין כמותה וכמעט בצורה חסרת תקדים. ואני מגיע, הרי אני כמעט הדובר האחרון, לפני ידידתי תמר, דיבר עבד אל-חכים, אז אני מחויב להעיר, להגיב. דיבר ידידי עבד אל-חכים חג'יחיה על כך שהוא נטל את המיקרופון, באחד האירועים בתקופה האחרונה, במיקרופון, במרע. וכמעט לא אפשרו לו לדבר. משמעות העניין הזה הוא מעמדו של חבר הכנסת בישראל. מעמדו של חבר הכנסת, בעיקר אם הוא נציג השמאל הישראלי, הוא מעמד בשפל, בדיוק כמו מעמדו של המורה בישראל. היום חבר כנסת הוא כמעט חסר הישגים,
אם הוא משתייך למחנה הזה, איננו יכול להדוף את החקיקה האנטי-דמוקרטית, איננו יכול להדוף את השחיתות, את האפליה השלטונית, ואיננו כמובן יכול להדוף אפילו את השחיתות השלטונית, אפילו מנסים לסגור את פיו של בית המשפט העליון בסוגיה. כן, נכון. אני מנסה להיות טיפה סובלמטיבי כדי שלא... ולכן, השאלה היא, שמאל לבדו, על השמאל לבדו לא תחיה המפה הפוליטית החדשה. כיוון שהשמאל, מה שלא יהיה, הוא שמאל זניח. א', הוא זניח מבחינת השפעתו והאפקטיביות שלו על הציבור, עובד גם מבחינה אלקטורלית. גם אם יחברו מרץ והרשימה המשותפת, אנחנו מקבלים בקושי דאבל פיגר. התנאי הבסיסי כדי לגבש ולכונן גוש מרכז שמאל הוא לצרף, אולי הם צריכים ליזום את המהלך, מפלגות מרכז כמו או קרי מפלגת העבודה ומפלגתו של יאיר לפיד. אבל דווקא שתי המפלגות הללו שאני משתייך לאחת מהן בורחות כמו מאש בשדה קוצים מכדי לחבור אל הגוש הזה, שאולי הוא הישועה הקלושה בסוף אותה מנהרה חשוכה שמלווה אותנו בתקופה האחרונה. אז אין לי ספק שאני יכול בדיאלקט שלי להמשיך ולדבר, אבל חושבני ששתי הסצנות האלה שאני מדבר עליהן הן סצנות מאוד נוגות ותוגות. א', הכינוס הזה שבו יש יותר יהודים ופחות ערבי הוא נוגה. והעובדה שמפלגות המרכז אינן רוצות לחבור למפלגות השמאל, זה נותן לנו תרחיש עיוועים שאנחנו מלווים אותו, אבל באסקפיזם שלנו אנחנו מנסים להתעלם ממנו. אז כינוס כזה ועוד כנסים אחרים, אגב, כנסים כאלה היו מאוד סקסיים בתל אביב, בקרח הגדול בזמנו. אתם ברחתם לפה כי זה לא כל כך לגיטימי לעשות אותו בתל אביב. כי אפילו תל אביב החופשית והליברלית, כן, אתם יכולים, בסדר. תמשיכו להיות בתוך הבועה, בסדר גמור. אני הבועה בקלנסווה ועל הכיפק. אין לכם שמץ של מושג שעגלי הזיעה מתהווים על מצחי, ויש לי מצח גדול, מכיוון שאני אומר דברים שהם מנוגדים לאמונה שלי. האמונה שלי היא שאנחנו צריכים לזעזע את אמות הסיפין פעם אחר פעם של השלטון בישראל, שמתקבע ואפילו מונצח כמעט עד אין קץ, כבר למעלה מ-40 שנה. אבל אני אומר את הדברים האלה כי אני מאמין בביקורת, כי אני איש תקשורת בהווייתי, ב-DNA שלי יותר מאשר פוליטיקאי. אני עובר אורח בפוליטיקה. אני מנסה את הפוליטיקה. אני לא פוליטיקאי לעולם, לא אכנה את עצמי ולא אגדיר את עצמי כפוליטיקאי. אני עובר אורח ואני מנסה, אבל אני מתחלחל. חבר כנסת מהשמאל בכנסת הוא חסר תוחלת ותועלת, אמנם בשביל האקלים הדמוקרטי והאמירה והדקלרציה, זה בסדר גמור, אפשר לדבר ואפשר לעמוד על הדוכן, אבל בתכלס, הרי מה הכנסת? היא לא זירה אידיאולוגית. מי שחושב שהכנסת היא זירה אידיאולוגית טועה ומטעה. הכנסת היא זירה פרקטית. להצביע ולהוריד ולהפיל את כל הדברים האלה בוועדות. בוועדות מתנהלים דיונים מרתקים, אבל ההצבעה מתקיימת רק כאשר, אני מסיים. אני יודע. רק כאשר יושב ראש אותה ועדה, שבדרך כלל כל הוועדות מנוהלות על ידי חברי כנסת מהימין, עד שמזעיקים את הנציגים ויש להם רוב של אחד, ואז מתבצעת ההצבעה. אז הכנסת היא זירה מאוד פרקטית, בפרקטיקה אנחנו נכשלים, כישלון קולוסלי פעם אחר פעם, ולא מצליחים לשנות כהוא זה את המפה הפוליטית המקובעת בישראל. ולכן המאבק הוא, ואני ממש מסיים, הוא המאבק הציבורי. אני תמיד אומר לחבריי, המנהיגים הערבים,
כמוני בדיוק. אני אומר להם, אין לנו תוחלת עם מגבשי המדיניות והמחוקקים והמנהיגים בישראל. יש לנו סיכוי קמצוצי אחד והוא לנהל פלירט אמיתי עם הציבור הישראלי. וכאן קבור הכלב. אין מתנהל לו דיון אמיתי בין הציבור הערבי או בין המנהיגות הערבית לבין הציבור היהודי בישראל, ולכן אין אינטראקציה כדי לצאת למלחמה אמיתית בין שני הגופים האלה או הזרמים האלה. כל עוד יהיו כאן 90% יהודים ו10% ערבים, ולחילופין במקום אחר 90% ערבים ו10 יהודים, לא ננצח בקרב ונפסיד את המלחמה. כל החברים שלי התייחסו הרבה מאוד לפער הזה שבין הפוליטיקה לבין הציבור, לבין החברה האזרחית. ואני רוצה למקד את הדברים שלי בדיוק בקו התפר הזה. ולהגיד, תראו, שליחי ציבור, נציגי ציבור, כמו אלה שיושבים כאן, הם שום דבר בלי הציבור, זה ברור. והציבור זה אנחנו, כולנו. והציבור, הוא מסתכל על נבחרי הציבור שלו, על המנהיגים, ואומר להם, בחרנו אתכם, לאן אתם קחו אותנו, לאן אתם מובילים אותנו, וזה ברור שיש כאן דרישה, ואני הסתכלתי על רשימת המארגנים ועל המופיעים כאן, יש לנו שיחה מתמשכת עם רבים מהם, זה ברור שעולה כאן זעקה אפילו אני אגיד, עולה כאן דרישה מאוד מאוד ברורה לשותפות יהודית, ערבית, אזרחית, ציבורית ופוליטית. זה ברור, זה אמירה, זה בעצם כונס הכנס. ואני רוצה לומר, תראו, קודם כל אני רוצה לקחת את השנייה הראשונה ולהריע, ובאמת להריע לכם, אני רואה כאן המון המון פרצופים מוכרים וקצת פרצופים לא מוכרים, אבל אתם אלה ששומרים את השותפות היהודית הערבית הזו בחיים כל הזמן, גם כשקשה. אני מסתכלת כאן על כמה פנים מוכרות שאני מכירה גם מהפיד של הפייסבוק שלי, והיו רגעים קשים בשנים האחרונות, והיו עימותים, והיו אינטיפדות, והיו מלחמות, והיו הריסות בתים, והיו אכזבות, חלקכם הזכרתם את זה, גם בינינו, כשמאלנים, או אלה שמתקרבים כבר למוקצה. ואני רואה את המאמץ הכמעט, לפעמים הוא נואש, לפעמים הוא אופטימי, ולפעמים הוא הירואי, לשמר את השותפות היהודית הערבית, קודם כל בשפה, ובשיחה, ובהבנה וההכלה, גם כשלדברים כשהם פחות מובנים מאליו, ואני אומרת בתור ישראלית יהודייה ושמאלנית, ומי שמחשיבה את עצמי מאוד שוויוניסטית וזה, הרבה מהדברים הם תוצאה של מאבק ועבודה יומיומי גם במרחבים שלנו. לא רק אל מול אותו קונצנזוס מדומיין, בטח לא אל מול הימין. אז אני רוצה קודם כל בשמנו, בשם הנהגה, מה שנקרא, והנבחרים, להודות לכם על הדבר הזה. שאתם מושכים אותנו לפעמים וגוררים אותנו, גם כשאנחנו, לפעמים יש לנו דברים אחרים, ואנחנו מסתכלים תמיד עם עין לציבור, ואנחנו קוראים את העיתונים, ואנחנו שומעים, ואתם שומרים אותנו בפוקוס הספציפי הזה, ואני באמת חייבת, באמת זה מאמץ הירואי, ואני חייבת להודות ולהריע לכם על זה, קודם כל, זה א'. ב', המרחב האזרחי, הציבורי הזה, יש לו תפקיד, וזה התפקיד שלו, התפקיד שלו לשמור ולכוון, והרבה פעמים להוביל את המרחבים המשותפים, הפוליטיים. יש מרחבים יהודיים ערבים משותפים, דרך אגב, אני לאחרונה שמתי לב, אפרופו גם חלק מהדיונים שהיו, מערכת הבריאות למשל, היא אחת מהם. לצערי הרב, אני חושבת שצריך לתת על זה מחשבה, אני מדברת על זה הרבה בפורומים אחרים, מערכות החינוך ובמידה רבה מאוד הדיור והתכנון, הם אולי אלה שעומדות בראש מה שמפריד בינינו. כשאני מדברת בפורומים בחוץ לארץ, עם פוליטיקאים מחול, העובדה שהמערכת התכנון, הערים והיישובים הישראלים, הם כל כך מופרדים, וכל כך סגרגטיביים, זה דבר שהוא זר לאוזן שהיא לא ישראלית.
אין דבר כזה, מה זה? יישובים יהודים ויישובים ערבים, וזה משליך על מערכת החינוך, אנחנו לא לומדים ביחד, אנחנו לא נפגשים ביחד, אנחנו לא נפגשים ביחד במרחבים הציבוריים, ברחוב, בסופר, בכל המקומות האלה. אני חושבת שגם צריך להריע, בטח לבתי הספר הדו-לשוניים, שגם במאמץ הירואי מנסים לשמר איזושהי שותפות, אבל גם הערים המעורבות שלנו הן לא באמת מעורבות, הן פשוט עיר אחת עם שכונות נפרדות, אבל מוניציפלית הן מעורבות, אבל אנחנו לא חיים כמעט ביחד, למעט מרחבים מאוד מאוד מצומצמים. את השותפות ואת המרחב המשותף הפוליטי היהודי-ערבי, כאן זה המקום שעובד ומשמר ומזכיר אותו כל הזמן. גם בכנסת אנחנו חווים את זה, אני חושבת בצורה, כן, מאוד מאוד, מאוד, מאוד מעניינת. בדיוק אמרתי לאיידה שיש שני משפטים שלמדתי בכנסת להגיד שמישהו יורד מהדוכן לנאום. אחד זה יישר כוח, זה מהחרדים, והשני זה עתיק אלאפי, זה מכם. ואני לצערי לא יודעת ערבית, אני תוצר של מערכת החינוך הישראלית, שגם שם מאוד מאוד יפרידה. עכשיו, אני כן חושבת שלנו בתור הנבחרים, בתור הפוליטיקאים, גם יש כאן תפקיד מאוד מאוד חשוב. והתפקיד שלנו זה לדחוק, וכמעט הייתי אומרת להכריח את שאר המרחב הפוליטי השמאלני או השמאל מרכז, ויש כזה. אני רוצה לכפור לחלוטין מכל וכל בטענה שהשמאל הוא קטן, מצומק ונכחד. אני חושבת שהחברה הישראלית היא קרועה בין שני חצאים. האחד נגרר ללאומנות הפופוליסטית, שהיא חלק מגל עולמי, שהוא לא ימין אידיאולוגי, אלא הוא נמשך בסבך אחרי פוליטיקאים פופוליסטיים וגזענים, מארצות הברית ועד מזרח אירופה, אפשר לראות את זה. זה קורה גם בישראל, אולי אפילו במובן מסוים החברה הישראלית הקדימה את זמנה. אבל קיים גם מחנה גדול שאולי לא מגדיר את זה לעצמו בצורה הזאת, הוא אולי לא הופך את זה לפרוגרמה פוליטית כמו אלה שיושבים כאן, כי בסוף אזרח הוא לא נולד אזרח פוליטי, הוא נולד בן אדם, אבל שמסרב לקבל את הלאומנות הזויה, הגזענית, הקסנופובית, השוביניסטית, ותמיד הדברים האלה הולכים ביחד, ומחפש לעצמו אלטרנטיבה ודבר שונה. אנחנו רואים את זה. החברה הישראלית קרועה בין שני הכוחות האלה. הם מושכים לכיוונים מנוגדים, וכן, כרגע קולו של הימין הפופוליסטי על העליונה. זה מתחיל מלמעלה, לא סתם אנחנו צועקים בהפגנות, הסתה מתחילה בשולחן הממשלה, כי שם היא מתחילה, זאת לא סיסמה, זו אמת. והיא מחלחלת והולכת, וכן, היא מגיעה לטוקבקיסט. אבל את המטרה סימן ראש הממשלה וסימנו השרים הבכירים. ולנו כן, יש בכוחנו לסמן כיוון אחר ולהפוך את זה לבלתי אפשרי למנהיגות הבכירה של המחנה שלנו, לא להיכנע, לא לרדוף ימינה אחרי אותו הלך רוח מדומיין, אלא לסמן כיוון אחר ושונה ב-180 מעלות. זו המשימה שלנו. ואני ממש, אני לא רק חושבת, אני בטוחה ואני משוכנעת שזה אפשרי, וזה בכוחנו. ואז כשאנחנו נצליח לחבר את המרחב הזה, שפועל בהקשנות, עם המרחב הפוליטי, שגם לו יש תפקיד, ואתם יודעים, אלה שיושבים כאן, אין אולי דבר שיותר מתאר אותם, כמו השיר המפורסם של נימלר, שבהתחלה באו לקחת, ואחר כך באו לקחת, ואחר כך באו לקחת. אז כן, זה בהתחלה הערבים, ואחרי זה השמאלנים, אנחנו מרגישים את זה מצוין, ואחרי זה העיתונאים. לא מזמן היו כמה עיתונאים שנורא הזדעזעו מהמשבר הדמוקרטי החריף של חוק התאגיד. וחשבו, איך זה יכול להיות שהציבור הישראלי לא עולה על בריקדות? זאת הפגיעה הכי חמורה בדמוקרטיה מתולדות המדינה. ואמרנו להם, סליחה, אולי שלטון צבאי על כמה מיליוני אזרחים לא העיר אתכם, עכשיו נזכרתם? אז כן, עכשיו זה הגיע אליהם. ואחר כך זה מגיע, עכשיו זה הגיע לצבא אפילו. זה הגיע לקציני צבא בכירים שמצאו את עצמם שמאלנים, בגלל שהם אמרו בישיבת קבינט, שבלי אופק מדיני, כמו שהם קוראים לזה, אי אפשר יהיה לשמור על הביטחון. אז זה בדיוק אותה,
אותו שיטה שהולכת ורודפת אחרי ציבורים הולכים ונרחבים, והיתרון שלנו זה שאנחנו רואים את התמונה הפוליטית כפי שהיא, ואנחנו יודעים לכוון את הזרם. זה תפקידנו כמובילים, זה תפקידנו כמנהיגים, לכוון את הזרם הזה ולגרום לכך שהשובל שהולך אחרינו יהיה הרבה הרבה יותר רחב. כן, הוא יהיה יותר מתון אולי מאיתנו, אבל הוא גם יהיה יותר רחב, והוא זה שיביא, ואני בטוחה שיביא, לשינוי פוליטי במדינת ישראל, שישנה גם את כל התמונה האגומה הזו ששמענו כאן, ויצייר תמונה הרבה יותר אופטימית לפי החזון המשותף שלנו. תודה. תודה, תמי. אנחנו, מה שאנחנו עושים עכשיו, בעשר דקות, זה אומר 12 דקות, כל אחד דקה וחצי. והבקשה שלי היא לשלב התייחסות למשהו שעלה פה, שאתם רוצים להתייחס אליו, פלוס איזושהי אמירה על איזושהי קביעה שיוצאת כאן, מה לשיטתכם אפשר לעשות מחר שעוד לא עשינו עד עכשיו? אם הייתי יודעת מה אפשר לעשות מחר שלא עשינו עד עכשיו, לא הייתי יושבת כאן, יניב, לדעתי. אין כאן פתרונות קסם מהשרוול. אני רוצה לצאת להגיד כמה הערות ולצאת בכמה תובנות. אני מודה ששמעתי את החברים שלי, ובאמת חברים טובים שלי, יושבים כאן על הבמה, ומדברים על הכנסת ועל השליחות שלנו ועל התפקיד שלנו. אני מודה שתהיתי אם אנחנו באותה כנסת, וחלק מהדברים שנאמרו כאן. ואני רוצה להעיר עוד משהו, אני לא שותפה להלך הרוח הדפרסיבי הזה, נכון, המצב מדפרס, והסיטואציה היא קשה, וכולנו, כל אחד שיושב כאן חווה אותה גם באופן אישי, כולנו עוברים את זה, אבל אני לא מוכנה להיות שותפה להלך הרוח המדוחדך הזה, רק הציבור, מה פתאום רק הציבור, מה אנחנו עיזים, מה, כאילו, מה התפקיד שלנו בכלל? ואני גם לא מקבלת את האמירה של דוב ידידי, שאנחנו, יש לנו הישגים גדולים באופוזיציה, האופוזיציה זה אתם ואנחנו, אני מתכוונת מרץ והרשימה המשותפת וזוהר בעלול, זאת האופוזיציה, והחברים שלנו באופוזיציה בהרבה מאוד מקרים, בחקיקות אנטי דמוקרטיות וגזעניות, זוכים לשיתוף פעולה וגיבוי מהמחנה הציוני ומיש עתיד, אז אנחנו אמנם מתי מעט, אבל אנחנו עומדים על העקרונות שלנו, ולסיום אני רוצה להעיר ככה, כל הזמן דיברו פה על מי שזוכה עם הזרם או זוכה נגד הזרם, שולמית אלוני עליה השלום הייתה, היה לה משפט נורא יפה, כשהכרתי אותה ככה למדתי, אמרה רק דגים מתים שוחים עם הזרם. זה המשפט ממש ממש יפה, הוא רלוונטי גם היום, יש הרבה דגים מתים בכנסת, וכל מי שנמצא כאן על הדוכן, על הבמה, הם דגים חיים, בועטים, עם סנפירים, עם זימים, איפה בא לי הדימוי הזה, אני לא יודעת, אבל זה בא. אבל אני רוצה להגיד, יש לנו מה לעשות, אנחנו צריכים להתייצב בראש המחנה הזה, אנחנו צריכים להיות שותפים וקשובים עם הציבור, וכשאנחנו נהיה שם, אז גם הציבור יהיה שם, ואי אפשר באמת לנהל מאבקים בלי סולידריות בין מאבקים. המאבקים האלה צריכים להיות שלובים. פעם זה אנכים, המאבק שחברי אילן גילון מוביל, ופעם זה נגד הכיבוש, ופעם זה נגד חוק הלאום. אלף מאבקים יש במדינה הזאת, כולנו צריכים להיות שותפים שם. תודה רבה. חשבתי אם בנימין נתניהו הוא מנהיג היסטורי או לא. צחקתם. אני אגיד לכם משהו. הוא אף פעם לא קיבל החלטה בן גוריונית כזו, ולא של בגין ולא של רבין, אבל מאז שהוא התחיל בפעם השנייה, מ-2009 עד עכשיו, יש שינוי היסטורי במדינת ישראל. אם זה ברמה של כיבוש ושלום, מאז השיחות בין אולמרט לאבו מאזן, על ירושלים המזרחית, כולל הכותל, שייך למדינה הפלסטינית, עד הלום, זה שינוי היסטורי. אם זה החרסום במרחב הדמוקרטי, אם זה הרדיפה, רדיפת תקשורת, העמותות, הקוד האתי באוניברסיטאות, ההתקפה נגד בית המשפט העליון, זה היסטורי. אני לא אומר שזו הממשלה הגרועה ביותר עבור האוכלוסייה הערבית. ממשלות בן גוריון היו יותר גרועות. אבל אין ראש ממשלה שהסית נגד האוכלוסייה הערבית כמו בנימין נתניהו. אם זה בכלכלה, יש לנו שר של נקודות חברתיות, שזה כחלון, עוד נקודה חברתית ועוד נקודה חברתית. אבל שר האוצר האמיתי הוא בנימין נתניהו עם התפיסה הניו-ליברלית הכלכלית. יש שינויים היסטוריים לרעה במדינת ישראל. לכן אנחנו כן במצב חירום. אני אופטימי.
כי אני מאמין ששני העמים מחפשים את ברכת החיים. אני מאמין שיש רוב גדול מאוד בקרב האוכלוסייה היהודית שרוצה שלום על בסיס שתי מדינות. יש לו בעיה עם האחר. אני בטוח שיש רוב מוחץ בקרב האוכלוסייה הערבית שרוצים חיים משותפים, אבל יש לו בעיה עם הצד האחר. מה זאת אומרת? היהודים אומרים שהפלסטינים לא יצאנו מעזה, יצאנו בדרום לבנון, עשינו כך ועשינו כך, אבל הצד האחר אבל במידה ואתה מאמין לצד האחר, אז אין לי ספק שיש תכונות גדולה, אותו דבר לגבי האוכלוסייה הערבית. לכן זה חייב להיות משותף, ערבי יהודי, יהודי ערבי משותף. אנחנו חייבים לצאת לרחובות, לאלפי חוגי בית ביחד. אנחנו אפשר לבנות מרחבי ציבור יהודים ערבים בכל מקום ומקום. בעיר שלי חיפה נקים משהו, ביפו חיר תקימו משהו, בכל מקום נקים עוד משהו. זה יהיה מרחב יהודי ערבי גדול. עכשיו, לגבי הכנס, יש הערה שאין מספיק צעירים, יש הערה שאין מספיק מזרחים, כל זה הכי נכון, אבל זה בסיס חשוב. מפה בוא נבנה קבוצה קטנה שעוד תמשיך ועוד נעשה את השינוי. תודה רבה. אני אתחיל ממשפט של תמר שדיברה שיש שיתוף פעולה בבריאות, וזה טוב וזה נכון, אבל לפני שנה ולפני גם עוד פעם לפני שבועיים פניתי למנכ״ל קופת חולים כללית שיותר מ-80 אחוז מהערבים מבוטחים שם. לא ראינו מנהל מחוז, לא ראינו מנהל בכיר, לא ראינו, ובזה פניתי, ואני גם פניתי לשר הבריאות בנושא הזה. עצם האפליה הזו, אפילו במקומות, יכול להיות אם אנחנו נעלה ונעשה קמפיין נגד כללית, אם אולי יבואו אלינו ויגידו כן אנחנו צריכים אתכם ואז תקבלו את השוויון. זה בהערת אגב, אבל אני יושב פה ואני במשותפת, אני נציג התנועה האסלאמית. וכנציג התנועה האסלאמית, אנחנו אמרנו בכל ובכל רם, אנחנו בעד שותפות, בעד שוויון, בעד אזרחות שווה. וכדי שאנחנו נוכל להתקדם בנושא הזה, אני בא לדבר על נקודות מעשיות, מה אנחנו צריכים לעשות. טוב, אז יכול להיות שגם בזה אני, אתה יודע מה, אני הקדמתי עוד משפט. באתי ואני אומר את זה במפורש, שיש לנו בסיס רחב משותף שאנחנו יכולים לעבוד ביחד, ויש לנו חילוקי דעות בכמה נקודות שאנחנו יכולים גם לבוא בדיבור עליהם, יכול להיות שנסכים ויכול להיות שלא נסכים, אבל אם אנחנו רק נעצים את חילוקי הדעות, אנחנו לא נתקדם לשום מקום. אז מה שאני רוצה להעלות בנקודה הזו, שמה שקורה פה, זה קורה בגלל שפסיכולוגית, מי שיפחיד אותנו, אנחנו נשמע לו. ואני אתן דוגמה, אם חס וחלילה למישהו יקר של אחד מאיתנו, עובר תאונת דרכים עכשיו, 20 אנשים יגידו לך בטלפון, הוא בסדר, אין כלום, זה פגיעה בבגאג', שום דבר לא קרה לו. וה-21 אומר הוא בסכנת חיים. למי אנחנו נאמין? למי שיגיד לנו הוא בסכנת חיים. ובדיוק על הקו הזה נתניהו עובד כדי להפחיד. לכן, מה שאנחנו צריכים לעשות, אתם, ואנחנו מוכנים להיות שותפים אצלכם, איתכם, באוכלוסייה היהודית לבוא ולהגיד, תשמעו, השלום והשוויון זה לא סכנה, זה רק טוב. השלום והשוויון זה רק יתרום לכם, יתרום, יחסוך מלחמות, יחסוך כספים ויחסוך שנאה, ויביא חיים משותפים כמו שקיימים ברוב המקומות בעולם, זה אחד. כדי לעשות את זה אתם צריכים לבוא לאוכלוסייה היהודית, כמו שאמרתי ואנחנו איתכם, ואנחנו באוכלוסייה שלנו, אנחנו צריכים לפעול ולפעול בכל המרץ כדי להעלות את אחוז ההצבעה. כי אנחנו גם, האחוז שלנו באוכלוסייה, הוא לא מתבטא ביכולת המנדטים שלנו כדי להשפיע. ואם לא מגדילים את מספר המנדטים, גם לא נשנה את השלטון, ועל הבסיס של הנקודות שהעליתי מבחינתי בנאום הראשון שלי. תודה. הימין באסטרטגיה שלו מעסיק אותנו באופן ספורדי
בחוקים מסוימים פעם אחר פעם כמעט על תקן שבועי, והוא מעלים מאיתנו את השאיפה המאוד נשגבה לטפל בשתי הסוגיות המרכזיות של חיינו, זה השוויון האזרחי וכמובן השלום. דיברת על דרך יצירתית, אמירה יצירתית. אני דווקא הולך לאמירה לא יצירתית. לחזור, להחזיר עטרה ליושנה. אני בעיני רוחי רואה, כמו שפעם היה, 50, 60 אלף, 70 אלף איש שמתכנסים או בנצרת או בתל אביב ומפגינים את כוחו של השמאל. מה שהימין גרם לשמאל הוא להתכנס בתוך עולמות, להתכנס ספונים בתוך עולמות סגורים או בתוך הבתים, והם זוקפים קומה, הם זועקים עד לשמיים, והם מכתיבים את הבון טון של החשיבה ושל המזג הישראלי. כשאנחנו אומרים, אני מסכים עם תמר שזה 50-50, אבל ה-50 שלנו עלום, וה-50 שלהם הוא מעל לפני הים, הוא שקובע את הבון טון של הציבור הישראלי. ברגע שמאזן האימה הוא כזה, לטובתם לפחות למראית עין, אז הקהל הצעיר, מה אתם מצפים ממנו? הוא ילך עם החזקים, הוא ילך עם הזרמים החזקים יותר בפוליטיקה הישראלית, כי הם ששולטים, הם שמכתיבים את התנאים ואת האקלים הפוליטי בישראל. אנחנו צריכים להחזיר עטרה ליושנה, להביא את עשרות האלפים האלה בשני מקומות, פעם בתל אביב ופעם באזור חיוג 04 אצל הערבים, כדי לקבוע אחת ולתמיד, השמאל לא מת, השמאל חי. אני ניסיתי לומר קודם בסיבוב הקודם שהאתגר הגדול שלנו הוא לא רק בכנסת. יש הרבה בעיות בכנסת, אבל האתגר הגדול שלנו נמצא בציבור ובהתמודדות על הציבור, בהתמודדות על הציבור היהודי ובהתמודדות על הציבור הערבי. ואני אומר לכם מיהו האויב הכי גדול שלנו. האויב הכי גדול שלנו הוא לא איזושהי עמדה פוליטית או אידיאולוגית שאני מתנגד לה. האויב הכי גדול שלנו בפועל הוא הייאוש. זו הבעיה הכי גדולה. אנחנו רגילים לחשוב על הייאוש בתור תוצאה של פוליטיקה, אבל האמת היא שהייאוש הולך והופך להיות לגורם של פוליטיקה, לגורם של פוליטיקה. ולכן אני מאוד אוהב את הכותרת של הכנס הזה, הכותרת שמדברת על תקווה. אני חושב שאת התקווה הזאת צריך ליצור, וכשיוצרים תקווה עושים את זה בעשייה משותפת, בפעולה משותפת, בהתארגנות, בעבודה בשטח, ב10 שהופכים ל100, וב100 שהופכים ל1000, וב1000 שהופכים ל10,000. זה אפשרי. זה אפשרי אם כל אחד ואחת מאיתנו לא נשאל את עצמנו רק את השאלה מה יעשו הפוליטיקאים מחר, שאלה נהדרת. אלא מה אני עושה מחר? מה אני עושה מחרתיים? מה אני עושה בשבוע הבא? איך אני משכנע את השכנים סביבי לעשות משהו? איך אני מדבר עם עוד 3 אנשים מיואשים ומציע להם, במקום להישאר מיואשים ביחד, לעשות משהו אחר ביחד? זה האתגר הגדול שלנו, ואם אנחנו נעשה, אנחנו נעשה שינוי. תודה רבה. יש תקווה גדולה מן הסיבה הפשוטה שבני אדם רוצים להרבות שמחה ולהמית כאב, ואפילו במכון המחקר של הכנסת מצאו עובדה מדהימה שבחיים האלה יש רק סט חיים אחד. לא סגור מה קורה בעולם הבא, כאן זה הדבר הזה. ולכן הדיון עם הציבור הוא דיון אינדיבידואלי עם כל פרט ופרט מעולם הציבור כאן. אני חושב שאני פחות או יותר ממוצע של כל האנשים פה. מעולם לא היינו כל כך רחוקים מן החלום שלנו. מעולם לא היו כל כך הרבה אנשים רעים, טיפשים וחרוצים באותו זמן שמנהלים לנו את החיים פה. ולכן התקווה היום היא אצל הצעירים. אינני מאמין עוד במשפט שאומר, אין חכם כבעל ניסיון. בגשתי יותר מדי בעלי ניסיון שאינם חכמים כלל וכלל. הדור הבא זקוק למשמעות, ותאמינו לי. ומתוך השכנוע הזה שאנחנו מראים לו שאפשר שיהיה אחרת, והאתגר הוא לחיות ולחיות ברמת חיים, והחלום שלנו, אני אומר לכם, זה להיות סבים וסבתות, אני אומר לכם את זה באישית, אני סבא ל8 נכדים, באתי לנכדים שלי, אמרתי להם, או שתעשו לי נכדים, או שנעשה לכם אחים,
זה האתגר האמיתי, האתגר של החיים, ומי שדבק באג'נדת החיים הוא צריך לדעת שתהיה לו תמורה פרטית ואישית, ולכן הציווי הוא, כל יום אתם שואלים את עצמכם מה אתם נותנים למדינתכם, כל יומיים מה היא נותנת לכם בחזרה, ורק מי שאיננו מתאים היום לפוליטיקה במרכאות כפולות ומכפלות, רק הוא שמתאים לפוליטיקה. בואו, תקראו לאנשים האלה, אנשים הכי טובים הם לא בין מקבלי ההחלטות, הם צריכים להגיע יחד איתנו למקום הזה. ולכן גם אפשר לעשות זה אחרת. 100 השנים הבאות זה 100 השנים שאנחנו נהפוך את הפירמידה, אתם דיברתם על 90-10, אני אומר לכם, אנחנו חברה של 90% אנשים לא מבינים מה מתרחש איתם, 10% אחרים זה עורכי דין ולבנת פורן. את זה חייבים לשנות. אפרופו פריבילגיות, אילן, אתה רואה, אתה יכול להגיד לבנים שלך, או שאתם מביאים נכדים, או שאני עושה לכם אחים. אני בגיל שלי, כאישה, לא יכולה אפילו לאיים איום כזה. אז... אז... לא חשוב, אבל אתה יכול להגיד את זה, ועוד יאמינו. אבל אישה לא יכולה להגיד את זה. אבל... למה אני אומרת את זה? כי אני חושבת ש... כן, יש פריבילגיות ויש אנשים שהם לא... אין להם את הפריבילגיות האלה, יש אזרחים שאין להם את הפריבילגיות האלה. ונכון מה שנאמר, שאני באחת מהשיחות שלי עם חברת כנסת, שאני לא אזכיר את השם, אמרתי, אפילו אם אתם חושבים שאתם תחליפו את השלטון הזה, אתם תקבלו ישראל אחרת. אתם תקבלו ישראל אחרת, מדינה אחרת, שהיא לא דומה למה שהכרתם מקודם. ואתם תצטרכו לעשות עבודה מאוד קשה בלהחזיר את התודעה הציבורית, אפילו לא למקום יותר טוב, אם אני אמרתי אנחנו רוצים מקום יותר טוב, להחזיר אותה למה שהייתה, למה שהייתה כאשר נגיד שלטון ה... של לא המחנה הציוני, אלא מפלגת העבודה. ואני כן מסכימה עם זהבה. כאשר מדברים על אופוזיציה היום בכנסת הזו, יש רק את מרץ והרשימה המשותפת. וכל מי שחושב שאחרים הם אופוזיציה, נכון, הצלחנו כאילו ב3-4 החוקים שהזכרת דוב, וזה נכון, כי אלה היו כבר כאילו יותר מדי. עברו קצת על מה שאפשר היה לחיות איתו. אבל המחנה הציוני ויש עתיד, והם תמיד, תמיד מתנהגים יותר כקואליציה מאשר כאופוזיציה. או שבורחים מהעולם. ואני חושבת זה עיקר הבעיה. הבריחה הזו, אי ההצבעה הזו, היא יותר מפחידה אותי מאשר ההתמודדות האמיתית, והיא מעידה על המצב שקיים היום במדינה. ואם אנחנו צריכים לעשות משהו יותר, כאילו יוצא דופן מחר בבוקר, זה להתעמת עם השתיקה הזו והבריחה מנקיטת עמדה מאוד ברורה. אני חושבת שאנחנו לא נשיג הרבה בשיחות שהן יותר מכילות. אני חושבת שדווקא עימות אמיתי ועמדה מאוד ברורה ואמיתית מול הציבור היא זו שתלכד את הציבור. וזה לא חייב להיות שאני כאילו עכשיו מרחיקה. להפך, אני חושבת שיותר אותנטי בשעת חירום כזו להיות מאוד ברורים מול הציבור. כי המערכה שלנו היא מערכה על התודעה כבר. היא לא מערכה על עמדה פוליטית פה ושם, או הצבעה כזו או אחרת. זה מערכה על התודעה, על העמדה הכי בסיסית, האנושית, האמיתית, האלף בית שאנחנו צריכים לנהל. אני רק רוצה להגיד, אם חושבים שזו שעתה של שותפות יהודית-ערבית, והערבים הם שחקני המשנה שמביאים אותם מהספסל כי זה שעת חירום, אני חושבת שאתם עושים לעצמכם הנחות.
אני לא אומרת את זה לאנשים שיושבים פה, אני מדברת באופן כללי. אנחנו רגילים כבר לזה. ב-95 זאת לא הייתה שותפות יהודית ערבית, וסליחה רון, לא. זאת לא הייתה שותפות יהודית ערבית. זה היה שוב, הערבים עשו את מה שראו לנכון מתוך אחריות לדברים שהאמינו בהם ועמדו ואמרו, אנחנו מוכנים בלי שותפות לתמוך בכל צעד נכון שיקרב אותנו למטרה. עכשיו, אני חושבת שאנחנו נמשיך, אנחנו ממשיכים לעשות את זה. העמדה, אני לא מגזימה, אני חושבת שאם נעמוד מול מצב שבו הקול שלנו הוא המכריע, ברור איפה נהיה. ברור איפה תהיה האוכלוסייה הערבית. אבל אנחנו לא רוצים לשחק שוב את שחקן המשנה, ולא את השחקן הזה שפתאום נעשה לגיטימי, כי יש מצב חירום. צריך לעבוד על הקונטרה לדי-לגיטימציה שנעשית למאבקים הכי בסיסיים, ולעשות את הקשר הזה. אפילו כאשר מדברים על שחיתות בשלטון, לעשות את הקשר גם לכיבוש וגם לאוכלוסייה הערבית. ושהקור הזה יהיה בתוך כל המאבקים, אחרת לא נתקדם לשום מקום. טוב, אני ממש אתמקד במה לעשות... עוד שתי דקות, בבקשה. דקה, כן, ממש. רק מה לעשות מחר בבוקר. אני מאוד מצטרפת לחשיבה האסטרטגית שלך, עאידה, שמה שאנחנו כמחנה צריכים לעשות זה להרים את הראש ולסמן כיוון ברור, ולא לפזול כל הזמן, ואנחנו רואים את זה כל הזמן בכנסת. אני רוצה לספר לכם, אני פניתי לחבר כנסת יהודי מהמחנה הציוני לפני זה, בחודשים הראשונים של הכנסת הזאת, לפני כבר שנתיים וחצי, ביקשתי ממנו לשתף פעולה, ליזום דיון באיזה נושא, בתחום הריסות בתים ביישוב ערבי, בתוך, במדינת ישראל, לא בשטחים, והוא אמר לי, אני בשנה הראשונה לא נוגע בשום דבר שקשור לערבים. כי צריך, זה. עברו 3 שנים, הוא עדיין לא נוגע. וזה המחנה שלנו. אז בדיוק, ערבים אותם ערבים, בדיוק. לכן, עכשיו אנחנו מכירים את זה, אנחנו רואים את זה, שמעו, אני בטח כולם פה, אין מקום, אין קבוצה, אין קואליציה, הרי באים אלינו, רוצים עזרה, מה זה, אבל תשיגו גם מהקואליציה, אבל תשיגו גם יותר מהימין. אני באמת חושבת שהתפקיד שלנו זה לעשות את שלנו, אני כן מציעה לאלה שיושבים כאן ולעוד כמה שותפים והם קיימים, לעבוד ביחד ולהרים את הראש ולייצר, כמו בהפגנות בפתח תקווה, שגידרו את המפגינים ב-500, אז האלף הבאים עמדו מאחורה עד שה-500 התחילו לחבור לאלף, כי שם היה יותר אנרגטי, שם בעצם קרתה ההפגנה. בדיוק, זה התפקיד שלנו, התפקיד שלנו... אני חושבת זה לייצר פעולות קונקרטיות, מה שנקרא היום בשפה הפוליטית פעולה ישירה, לייצר כל הזמן את ה-ongoing, אנחנו פחות אסטרטגיה, ולא שזה כנסים כמו זה, ולדבר ולשתף, זה מאוד מאוד חשוב. הפעילות היומיומית הפוליטית היא, השבוע יש הפגנה, מי רוצה טרמפ, מחר יש פעולה, מי צריך עזרה, יש הדף הזה, הפעילות הזאת, יש לנו... ברוך השם, מייצרים לנו המון המון פלטפורמות לפעולה, מגלריות שנסגרות ועד שלילות עזרה, המון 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 דברים, אל מול כל הדבר הזה, הקול שלנו כציבור, כמחנה פוליטי, שאין מה לעשות, הפעילות הפוליטית המרכזית שלו היא התנגדות, הוא קול משמעותי, חשוב מאוד, ואני רוצה להגיד לכם, מייצר גם הצלחות וגם נראות. אני חושבת שבזה הפעילות הפוליטית שלנו צריכה להתמקד בזמן הקרוב, ואני חייבת לומר שזה דבר שהוא גם, הוא נושא פרי ורואים את זה, והוא גם יותר כיף שהוא נעשה ביחד. אז שאו ברכה, תודה. לפני 2 שנים, באחד האירועים שבאותם פתחתי, השוויתי בין ישראל לגרמניה של 1933. עברו 2 שנים, והמגמה לא הושגה לאחור. אנחנו ב-1935. זאת שעת חירום. לא פחות מזה. זה דובר כאן לאורך היום הזה. כולנו בסכנה. הצונמי שמתרגש הוא בא על כולנו. אין פה הבדלים לאומיים בצונמי הזה.
הוא לא פוסח על אף אחד מאיתנו. הדמוקרטיה שלנו בקריסה, לא פחות מזה. הכנס הזה מתחולל כאן, כי אנחנו מאמינים שהשותפות שקיימת בזירה הציבורית ובזירה האזרחית, בין כוחות הולכים ומתרחבים מקרב החברה המשותפת, הערבית והיהודית משותפת, חייבת לעבור לפסים פוליטיים. והקשבתי קשב רב לכל הדוברים כל כך טובים, הנציגים שלנו פה בכנסת, כמעט ואין פרומיל של ערכים שמבדיל ביניכם. אבל עוד אין לנו שותפות. ועידה, אין דבר כזה שותפות לא שוויונית. אין שותפות עם שחקני ספסל. לעולם לא תהיה. שותפות תהיה רק על בסיס של שוויון, ושותפות אמיתית ולא שיתופי פעולה חלקיים, אלא שותפות אמיתית וכוללת של כולנו, היא גם תיתן את התקווה החדשה שתביא איתה עוד כמה עשרות אלפים, ואחרי זה מאות אלפים, לשנות את כפות המאזניים. זה מה שצריך. תודה רבה רבה לכל אחד מכם שהופיע כאן היום. תודה.